תגיד לי, אדוני השוטר, מה היית עושה אם הייתי קורא לך בן זונה? הייתי לוקח אותך עכשיו למשטרה ועוצר אותך על העלבת שוטר. ומה אם רק הייתי חושב שאתה בן זונה? זה עניין שלך, זו מדינה חופשית, תחשוב מה שאתה רוצה. אז אתה יודע מה, אדוני השוטר? אני חושב שאתה בן של זונה.